אנחנו נמצאים עכשיו במוצאי איסור חג של חג שמחת תורה. עכשיו בחוץ לארץ עדיין נמצאים במוצאי שמחת תורה, נמצאים ממש בשלהי היום במקומות מסוימים בעולם, ולכן אנחנו בחרנו לשוחח על כמה סוגיות מעניינות וחשובות ותועלתיות מאוד בכל הנושא הזה של ספר תורה ועליות לתורה. נתחיל בדבר שהוא, הייתי אומר, שייך לכל השנה, לא רק לשמחת תורה. אנחנו במנהג חב"ד נוהגים לעלות לתורה כשיש לנו יום הולדת. כל העולם נוהג כשיש יורצייט, יש יום השנה לאחד ההורים. כשמדובר על אדם שיש לו ילדים קטנים, אז הוא עולה לתורה גם, הוא עולה לתורה גם בשביל הילדים שלו לפי המנהג. והשאלה היא, כאשר בשבת האדם, יש לנו פעמיים על קריאה בתורה בשבת, יש לנו קריאה בתורה בשבת ביום ויש לנו קריאה בתורה בשבת במנחה, שאלה אם יש איזשהו עילוי שהאדם שצריך לעלות לתורה, או שיש עניין שהוא יעלה לתורה, האם יש איזשהו עילוי לעלייה לתורה של הבוקר דווקא, או העלייה לתורה של מנחה דווקא? מה עדיף שהוא יעלה לתורה? מתי עדיף שהוא יעלה לתורה? אז קודם כל אנחנו צריכים לדעת יסוד ראשון. העלייה לתורה, קריאת התורה שאנחנו קוראים בשחרית של שבת, זו הייתה תקנה של משה רבינו. משה רבינו תיקן שבני ישראל יעלו לתורה, והתקנה שלו כללה שבת ביום ושני וחמישי, והמטרה של התקנה שלו הייתה זה שכדי שבני ישראל לא ישעו שלושה ימים בלי תורה. זה מה שהגמרא בבבא קמא פ"א פ"ב מספרת לנו. קריאת התורה של מנחה של שבת זה לא דבר שיתקן על ידי משה רבינו, אלא זה ניתקן על ידי עזרא הסופר. עזרא הסופר בתקופה הרבה הרבה יותר מאוחרת הוא תיקן שיעשו קריאת התורה במנחה של שבת. למה באמת עזרא הסופר תיקן לעשות קריאת התורה במנחה של שבת? מה הסיבה? אז הסיבה היא הייתה משום יושבי קרנות. יש אנשים כאלה שהם עסוקים, בעלי חנויות, שהם עסוקים במשך כל השבוע על המחיה ועל הכלכלה, ובמילא הם לא היו בבית הכנסת בשני וחמישי, אבל בשבת הם לא יכולים לפתוח את החנויות, בשבת אסור. אז תקנו להם קריאת התורה נוספת בשבת במנחה, מפני מה שהם החסירו במשך ימות השבוע, וזו הייתה התקנה של עזרא הסופר. אז קודם כל, עוד לפני שניכנס לסברות, כשיש לך תקנה של משה רבינו, שזה קריאת התורה ביום, ויש לך תקנה של עזרא הסופר, שזה קריאת התורה במנחה של שבת, ויש לך יורצייט, או שיש לך יום הולדת, אז נראה לי שאפשר ללמוד מסברה, שיש לך להעדיף את הקריאה בתורה של המנחה של שבת. זאת אומרת שתעדיף את הקריאת התורה של שחרית של שבת, משום שזה קריאת התורה הרבה יותר חשובה. זה לכאורה על פניו דבר בסיסי, דבר יסודי. בנוסף לזה, יש טעם נוסף בסברה, לבוא ולהגיד שעדיף, אם אתה יכול לעלות לתורה בשבת בבוקר, משום שיש לנו כלל זריזים מקדימים למצוות. למה לך לעלות לתורה כאשר כבר סוף השבת מגיע? עדיף שתעלה לתורה בזמן מוקדם יותר. אם אתה יכול לעלות מוקדם יותר, תעלה מוקדם יותר. למה שלא תעלה מוקדם יותר? איזה עניין זה שלא תעלה מוקדם יותר? עדיף שתעלה מוקדם יותר. זה לכאורה על פניו הסיבה שאני הייתי ממליץ שמי שצריך לעלות לתורה יעלה דווקא בשבת ביום ולא יעלה בשבת במנחה. כשאין ברירה יעלה בשבת במנחה, כשיש שמחה משפחתית למישהו וכל העליות תפוסות יעלה בשבת למנחה. אבל אם אתם שואלים אותי מה עדיף,
עדיף שהבן אדם יעלה בשבת בבוקר ולא בשבת במנחה. אבל יש מקום לבוא ולהגיד, מה פתאום אתה עושה לנו חלוקה בין משה רבינו לבין עזרא הסופר? את העניין הזה של זריזים מקדימים למצוות שעדיף בשבת ביום לעלות ולא בשבת במנחה, זה אנחנו מבינים. אבל את העניין הזה, החלוקה הזאת שאתה עושה, שמשה רבינו הוא חשוב יותר מעזרא הסופר, זה דבר שלא כולם יאהבו את זה. ולמה לא כולם יאהבו את זה? מכיוון שבאמת משה רבינו היה נביא גדול יותר מעזרא הסופר, ולא קם עוד נביא כמשה רבינו, אבל אף על פי כן, דור דור וחכמיו, דור דור ודורשיו, ואם עזרא הסופר עשה איזושהי תקנה, אז מי אמר לך שבאמת התקנה של עזרא הסופר פחותה מהתקנה של משה רבינו? אולי באמת גם התקנה של משה רבינו, גם התקנה של עזרא הסופר היא חשובה כמו התקנה של משה רבינו. למה אתה עושה חלוקה כזאת? אז יש פה דבר נורא מעניין. יש מסכת מהמסכתות הקטנות של בש"ס שנקראת מסכת סופרים. מסכת סופרים מתארת את התקנה של משה רבינו ומתארת את התקנה של עזרא הסופר. אבל מה ההבדל? שכשמסכת סופרים מדברת על מה שעשה משה רבינו, אז היא אומרת בזה הלשון, משה רבינו אקנה להם לישראל את קריאת התורה של שבת ביום. כשהיא מדברת על עזרא הסופר, אז היא אומרת, עזרא תיקן להם לישראל קריאת התורה בשבת במנחה. אז יש פה באותו ספר, באותה מסכת, שכשמדברים על הגזרה של משה רבינו אומרים לזה אקנה, וכשאומרים על התקנה של עזרא הסופר קוראים לזה תיקן. מה ההבדל בין אם אני אומר אקנה לבין אם אני אומר תיקן? מה ההבדל בין שתי הבחינות הללו? אם אני אומר אקנה, זה הפירוש הוא שהעניין היה עוד קדום קודם, רק משה רבינו הקנה את זה לעם ישראל. הקנה זה הביא, הוא הביא לעם ישראל דבר מסוים שכבר היה הרבה קודם, אבל משה רבינו הוא גילה אותו לעם ישראל. אבל אם אני אומר עזרא הסופר תיקן, אז כל העניין תוקן על ידי עזרא הסופר מתחילתו ועד סופו. לפי זה אנחנו נבין למה יש עניין באמת לעלות לתורה בשבת ביום יותר מאשר בשבת במנחה. למה? משום שהתקנה של משה רבינו, לפי מה שכתוב במסכת סופרים, היא הייתה עוד תקנה קודמת, היא הייתה תקנה קדומה. ולפי חלק מהפוסקים, כמו שמביא הבח בסימן רשפ"א, זה בכלל היה עניין שהוא מהתורה, שמהתורה צריך לקרוא בתורה בשבת ביום. אז מה עשה משה רבינו? משה רבינו רק גילה ופרסם את העניין. משה רבינו לא המציא את העניין, אלא גילה אותו. אז כיוון שכך, הקריאה בתורה שתיקן משה רבינו, שגילה משה רבינו, היא יותר נעלית מהקריאה בתורה של עזרא הסופר, לא רק בגלל שזה משה וזה עזרא, אלא בגלל שזה של משה זה מהתורה. זאת אומרת, זה דבר שהקדוש ברוך הוא תיקן אותו, ומשה רבינו גילה אותו. ואילו העניין הזה של העניין הזה של שבת במנחה, זה הייתה תקנה של עזרא, שזה דבר שהוא לגמרי מדרבנן. אז לכן אנחנו תמיד נעדיף את העניין הזה של העלייה בשבת ביום. אז הסיכום של הדברים, כאשר בן אדם יש לו אפשרות לעלות או לשבת ביום, או שיעלה בשבת במנחה, אז לרגע הוא יכול לחשוב, נו, מנחה זה זמן של ראווה דכל ראווין, זה זמן מאוד נעלה, זה זמן מאוד חשוב, אז אולי באמת עדיף שאני אעלה בזמן של מנחה? אז אומרים לו, לא, העלייה לתורה של משה רבינו, יש פה זריזים מקדימים למצוות, יש פה תקנה של משה, ובנוסף לזה יש פה יכול להיות תקנה מהתורה, שהיא קודמת לכל התקנות האלה שתיקן אחר כך עזרא הסופר. ולכן בוודאי שאם אין מחלוקת, ואם אין לחץ ושעת הדחק, עדיף לעלות לתורה בשבת ביום. ולא בשבת במנחה. כשאנחנו כבר מדברים על הנושא הזה של העלייה לתורה, ודיברנו שהתקנה של משה רבינו הייתה בשבת ביום ובשני ובחמישי, כמו שאומרת הגמרא בבבא קמא פ"ב, אז אני רק מזכיר דבר הלכה שמביא אותו המשנה ברורה בביאור הלכה בסימן קל"ה בסעיף ב'. הוא אומר, מה קורה כאשר יש ציבור שלא קראו בתורה בשני ובחמישי?
שזה תקנת משה רבינו. האם יש לזה אפשרות להשלים את זה? נגיד שביום שני היה סגר והם לא יכלו להתאסף למניין, ואחר כך ביום שלישי התברר לכולם שאפשר שכל האנשים פה לא שמעו קריאת התורה אתמול ביום שני. האם אפשר להוציא ספר תורה ביום שלישי ולעשות קריאה בתורה של השלמה ליום שני? אותו שאלה יש לנו ביחס ליום חמישי, שאם לא שמעו ציבור שלם קריאת התורה ביום חמישי, שזה תקנת משה רבינו, האם יש אפשרות שהם יעלו לתורה, יעשו עלייה לתורה ביום שישי בבוקר, וישלימו את מה שלא קרו ביום חמישי, שזה תקנה, כמו שאמרנו, חשובה, תקנה של משה רבינו. אז התשובה היא לא. אומר המשנה ברורה, התקנה הייתה שני וחמישי דווקא, כמו שאמרתי קודם, שלא יהיו שלושה ימים בלא תורה. אז אף על פי שכעת הם יכולים להיות שלושה ימים בלא תורה, מכל מקום אין לנו אפשרות להקל בזה ולהגיד שהם יכולים לעלות לתורה ולקרוא בתורה ביום שלאחרי זה, משום שהתקנה אחרי שהיא נקבעה דווקא לימים הללו, אי אפשר לשנות אותה לדבר אחר. אז זה סיכום הדבר, שני וחמישי זה דווקא שני וחמישי, כמו שאומר רבי יהודה הלכה בסימן קל"ה סעיף ב', אין מצב לשנות את זה ולהחליט שזה יהיה בזמן אחר. כעת אנחנו נעבור לסיפור שראיתי אותו גם כן השנה, הוא היה בשמחת תורה אמנם, אבל זה לא קשור, לא חייב להיות דווקא בשמחת תורה. ספר תורה שמחוברים לו עצי חיים, העץ חיים היא למחזיקים בה, שמגביעים איתו את התורה, בספר התורה של האשכנזים וחב"ד. וכאשר הוציאו ספרי תורה, יש לנו ספר תורה אחד לסיים את התורה בזאת הברכה, ספר תורה שני לקרוא את בראשית, וספר תורה שלישי לעלות לתפילת מוסף. אז מה שקרה זה שהספר תורה של בראשית, כשפתחו אותו והתחילו לגלול אותו, רצו לגלול אותו לכיוון של ספר בראשית, אז ראו שאחד מעצי חיים עומד ליד הקלף, אבל הוא בכלל לא מחובר לו. בצורה כזאת לא יהיה ניתן לעשות הגבהה לספר תורה, אחר כך, אחרי שיגמרו את העלייה. והשאלה היא מהותית. ספר תורה ללא עץ חיים, האם הספר תורה הזה הוא כשר או שהוא לא כשר? זו שאלה שהיא מהותית בעצם, בלי קשר לסיפור הזה שאני סיפרתי ובלי קשר להגבהת התורה. אז בנושא הזה דנו הפוסקים, ומביא את זה הפתחי תשובה בשולחן ערוך ביורה דעה בסימן רש עין ח' בסעיף קטן ג', הוא מביא שתי דעות. הדעה הראשונה זה הדעה של הנודע ביהודה, בהגעות שלו לשולחן ערוך שנקראות בשם דגול מרבבה. הנודע ביהודה אומר, עצי חיים לא מעכבים את הספר תורה, נקודה. כלומר, אם יש לך ספר תורה שהוא כמו מגילת אסתר, מגולגל, אין עצי חיים בכלל, הספר תורה הזה הוא כשר. אם תשאלו אותי איך נעשה הגבלה, נעשה הגבלה אולי בקצוות. נרים אותו ככה בקצוות באמצעות תלית או משהו כזה. אז הוא אומר, עצי חיים לא מעכבים. אבל הפתחי תשובה מביא גם דעה נוספת, דעה של הכנפי יונה. הכנפי יונה טוען שעצי חיים מעכבים את כשרות הספר תורה לכתחילה. מה זה הדיוק הזה של לכתחילה? כלומר, אם נמצאים למשל במצב כמו זמן של קורונה, שיש איזשהו סופר סתם שסיים לכתוב ספר תורה והוא אצלו בבית, ואין לו עצי חיים, הוא לא יודע, אין לו, הוא לא השיג עצי חיים, הוא רק סופר סתם, הוא תפר כבר את כל העיריות אחת לשנייה, האם אפשר לקחת את הספר תורה הזה ולעשות קריאה בתורה לדיירי החצר בחצר למטה? אז התשובה היא שגם לדעת הכנפי יונה שאומר שעצי חיים הם חובת הספר, אבל זה רק לכתחילה, אבל בדיעבד מותר. ויש לנו כלל שכל פעם שאנחנו נמצאים במצב של שעת הדחק, אז שעת הדחק כדיעבד דמי, ובמילא יהיה אפשר להשתמש בספר תורה שאין לו עצי חיים לכל הדעות. גם לדעת הדגול מרבבה שאומר שבכלל לא צריך, וגם לדעת הכנפי יונה, כי פה זה לא מצב של לכתחילה, אלא אנחנו נמצאים במצב של שעת הדחק בדיעבד. אבל הכנפי יונה
אומר שאם אנחנו נמצאים בבית כנסת, ובבית כנסת יש כמה ספרי תורה בארון הקודש, ברוך השם, ברוך וברוך שמו, לא אלמן ישראל, ותרמו לבית הכנסת הזה הרבה אנשים ספרי תורה, והוצאנו בטעות ספר תורה כזה שאין לו עצי חיים. ועכשיו השאלה היא האם לקרוא בספר הזה, או שאנחנו נחשוש לביזיונו של הספר. אז פה נשאלת השאלה, מה אנחנו צריכים לעשות? האם לחשוש לביזיונו של הספר, או שאנחנו נוציא ספר תורה אחר? על זה אומר הכנפי יונה, בוודאי שתוציא ספר אחר. זה נכון שבדיעבד ושעת הדחק, ספר תורה ללא עצי חיים הוא כשר, ולכן לכאורה כבוד הספר תורה הוא חשוב ביותר. אז בשביל כבוד הספר תורה, היינו צריכים להגיד שאפשר לקרוא בספר תורה ללא עצי החיים, כי זה דיעבד, כי אנחנו לא רוצים לפגוע בכבודו. אומר הכנפי יונה, זה החידוש שלו, שברגע שאנחנו לא נוכל לעשות את ההגבעה בספר הזה, ויש כאן ספר תורה אחר, אז אין כאן את העניין של כבוד הספר תורה. יש כאן, אנחנו נוכל להוציא ספר תורה אחר, ולא יהיה בזה שום ביזיון לספר תורה, אפילו שאנחנו לא קראנו בו כלל ועיקר. עכשיו נחזור חזרה לדגול מרבבה. מה יגיד הדגול מרבבה כאשר אנחנו נמצאים בבית כנסת והוצאנו בטעות ספר, כמו בסיפור שאני הבאתי, שבמקרה אחד מהעצי חיים לא מחובר, ובמילא נשאלת השאלה, זה לא האם אפשר לקרוא בו. אנחנו יודעים שהדגול מרבבה אומר שלכתחילה אפשר לקרוא בספר הזה. השאלה שלנו זה האם בשביל שנוכל לעשות הגבעת ספר תורה, ובמיוחד בשמחת תורה, האם יסכים הדגול מרבבה שנוכל להוציא ספר תורה אחר? בזה נראה לי שהנודע ביהודה לא יחלוק. הנודע ביהודה, הדגול מרבבה שהוא הנודע ביהודה, הוא רצה רק לחדש שלכתחילה אתה יכול להשתמש בספר תורה ללא עצי חיים. אבל אם אני רוצה לעשות הגבעה, וזה לא יהיה ביזיון לספר תורה, כי כולם מבינים למה אני מוציא ספר אחר, מפני שאני רוצה לקיים את כבוד הנהגת הספר תורה, להגביה אותו לעיני כל ישראל, אז באופן הזה, לכאורה גם הנודע ביהודה יסכים שאפשר להוציא ספר תורה אחר, ואין עם זה בעיה כלל ועיקר. כעת אני אעבור למקרה נוסף, שהוא מאוד מצוי, כשאנחנו מביאים יהודים יקרים וצדיקים לעלות לתורה, אם זה בר מצווה, מגיעה משפחה, מגיעה חתן בר מצווה, מגיעה אבא, מגיעה סבא, מגיעה אחים, דודים וכיוצא בזה, ואנחנו בתפוסה מלאה רוצים לתת להם עלייה לתורה, וברוך הוא ברוך שמו, הם אנשים מסורתיים שיודעים פרק בהנהגות בית הכנסת ופרק בהנהגות עלייה לתורה. אבל בכל אופן, כיוון שלא כל שבת הם נמצאים בבית הכנסת, והם לא מקבלים באופן סדיר עליות, אז הם זוכרים את הברכה, אבל נשמט להם הנושא הזה שצריך להגיד ברכו את השם המבורך לפני. הרי אנחנו מתחילים את הברכה, ברכו את השם המבורך, ואז הציבור עונה, ברוך השם המבורך לעולם ועד. ואחר כך אומרים את הברכה, ברוך אתה השם אשר בחר בנו מכל העמים. אז בא בן אדם, והתחיל, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים. ואת ברכו את השם המבורך, ואת הענייה של הקהל, ברוך השם המבורך לעולם ועד, זה נשמע, זה לא היה. והשאלה היא, האם צריך לעשות משהו במקרה כזה? האם יש איזשהו הפסד במקרה כזה? האם צריך לחזור ולהגיד עוד פעם ברכו במקרה כזה או לא? אז דן בסוגיה הזאת, הבן איש חי, בספר שאלות ותשובות רב פעלים בחלק ד' בסימן ח', והוא אומר שבמקרה הזה הוא נותן שתי אופציות. הוא אומר, קודם כל, הציבור בעצמו, אחרי שהבחור היקר הזה שברך בלי להגיד ברכו את השם המבורך, הוא יסיים את הברכה שלו, הציבור לבד מעצמו יוכל לענות ברוך השם המבורך לעולם ועד. אפילו שהוא בכלל לא אמר ברכו את השם המבורך, הוא לא הזכיר בכלל ברכו את השם המבורך, אבל בכל אופן הציבור יוכל להגיד ברוך השם המבורך לעולם ועד, ואין בזה איסור כלל ועיקר, מכיוון ש... זה לא חיסרון. זה מה שפוסק הבן איש חי. יש לו
עוד שהוא אומר שאם אותו בן אדם ירצה אחרי שהוא סיים את הברכה, עכשיו בחר בנו מכל העמים ונתלנו את תורתו, ברוך אתה השם נותן התורה, ולפני הקריאה הוא ירצה להגיד ברכו את השם המבורך, אז אפשר גם לתקן את הנושא הזה שהוא יגיד ברכו את השם המבורך לעולם ועד, ברכו את השם המבורך, ואנחנו נענה לו ברוך השם המבורך לעולם ועד אחרי שהוא סיים את הברכה. זה גם כן אופציה נמצא של מה שנקרא לפוסק הזה, לבן איש חי ברב פעלים, יש לו אפשרות לעשות את התיקון שלו באופן הזה. הוא יגיד ברכו את השם, יש אפשרות שהציבור יענה ברוך השם המבורך לעולם ועד בלי שהוא אמר ברכו בכלל, ויש אפשרות שהוא יגיד אחרי הברכה ברכו את השם המבורך, ובאופן הזה הוא יוכל לתקן את העניין. זה שתי האופציות שנותנים לנו, שנותן לנו הבן איש חי. אבל כשאנחנו מתייחסים לסוגיה הזאת, אנחנו מוצאים שכף החיים בסימן קוף למד ת' בסעיף קטן למד ו', הוא מביא בשם ספר שנקרא בית יהודה, והוא כותב שברכו את השם המבורך, זה מחובר עם הברכה, זה דבר שהוא ממש כולה חדה ברכה היא, זה נחשב ברכה אחת. זאת אומרת, בן אדם שאמר ברור, אשר בחר בנו מכל העמים, ולא אמר ברוך השם המבורך, ברכו את השם המבורך, הוא לא אמר את הברכו, אז כאילו שהוא יחסיר משהו מהברכה, ככה יוצא מתוך הדברים של כף החיים בשם ספר בית יהודה. זה מה שעולה מהדברים שלו. ואף על פי כן, נראה לומר שגם לפי מה שכותב כף החיים, מותר לכתחילה להגיד את הברכה. במקרה כזה שאדם לא אמר ברכו את השם המבורך, יוצאים ידי חובה גם בלי להגיד ברכו את השם המבורך. ככה נראה להגיד. ועל מה, על מה אני מסתמך? אני מסתמך על מה שכותב הטור. הטור בסימן קוף למתת כותב שמה קורה אם בן אדם הגיע לבית הכנסת, והבן אדם הזה, הבן אדם הזה שהגיע לבית הכנסת הוא בן אדם שהגיע קצת באיחור, או שהוא בכלל מתכוון להתפלל במניין אחר, והוא פתח את הסידור והוא התחיל להגיד ברכות השחר, ויצא לו בהשגחה פרטית שבדיוק שהוא אמר את ברכת התורה, בדיוק שהוא סיים להגיד אשר בחר בנו מכל העמים נתן לנו את תורתו, ברוך אתה השם נותן התורה, ברכות הברכה שאומרים בברכת התורה כל אחד בבוקר, בדיוק קראו אותו יעמוד אברהם בן יצחק, בדיוק קראו אותו לתורה באותו הזמן שהוא סיים לקרוא את ברכת התורה, אף על פי שהוא לא אמר את ברכו את השם המבורך. אומר הטור, האדם הזה יוכל לגשת מיד לתיבה, לתיבה שעולים לתורה, והוא יוכל לומר מיד את יוכל לעלות מיד, והבעל קורא יוכל מיד להתחיל לקרוא כאילו שהוא בירך ברכת התורה. זאת אומרת, יש פה שני חידושים בדברים של התור. דבר אחד, שכשהבן אדם עכשיו הרגע סיים ברכת התורה, אז הוא בעצם אמר כבר את הברכה שהוא צריך לברך בשעה שהוא עולה לתורה, אז הוא לא יצטרך לחזור ולברך את הברכה הזאת שוב, אלא הוא פשוט ניגש לתיבה וקוראים באופן ישיר. כנראה שזה צריך להיות שהוא אמר את זה בקול, שהוא ברך בסידור, הוא ברך את ברכת התורה שלו בסידור, הוא אמר את זה בקול, כדי שהציבור ישמע, צריך לשמוע 10 אנשים. אז זה חידוש אחד שיוצא מהדברים של התור. והחידוש השני שעולה מהדברים של התור, שאף על פי שהבן אדם הזה לא אמר את ברכו את השם המבורך, הרי בתוך הסידור שלנו בברכת התורה אין לנו לפני ברכת אשר בחר בנו ברכו את השם המבורך, אז הוא לא אמר ברכו. אף על פי כן הוא יכול לגשת לספר התורה ולהגיד את את כל הנוסח של שקוראים מיד את התורה, ואין חיסרון בזה שהוא לא אמר ברכו את השם המבורך. וזה ראשון, זה הטור. הבן איש חי לא הביא את הראיה הזאת, אבל לכאורה אנחנו יכולים ללמוד מכאן שאף על פי שכף החיים כותב שהיה ברכו את השם המבורך, הוא מחובר ביחד עם הברכה אשר בחר בנו מכל העמים, וזה בחינה אחת וזה נקודה אחת,
אף על פי כן, היא בן אדם שלא אמר ברוך את השם המבורך, אז בדיעבד זה לא מפריע לברכה, ואפשר לקרוא בתורה, ואין כאן חיסרון שלא ניתן לתיקון. זה מה שיוצא לכאורה מתוך הדברים האלה שיוצא, וזה מסקנה, וזה חשוב מאוד לשלוחים שמתעסקים עם כל מיני יהודים צדיקים, שיכול להיות שהם שכחו להגיד ברוך את השם המבורך, וגם יהודים שלא של שלוחים, כל יהודי יכול לטעות. אז מי שלא אמר ברוך את השם המבורך, אני חוזר שוב לסיכום, יכול להגיד את זה אחרי הברכה. זאת אומרת, הבן איש חי כותב את זה באופן שיש לו על מי לסמוך, הוא לא פוסק ככה למעשה. ואנחנו הציבור, גם אם הוא לא אמר ברוך את השם המבורך, אנחנו הציבור יכולים לענות בלי שהוא אמר ברוך השם המבורך לעולם ועד, זה מוסכם. ונקודה שלישית, אין חיסרון, בן אדם שעכשיו גמר ברכות השחר יכול לגשת ישר לתורה, ואפילו שהוא לא אמר ברוך הוא יוצא ידי חובה, כי הברוך הוא בדיעבד לא מעכב. אז זה הסיכום של הנקודה הזאת. וכעת אני עובר להלכה מעניינת שקשורה לקניית ספר תורה, שיש לה גם כן חפיפה וקשר לנושא של חג הסוכות עם האתרוג שאנחנו עכשיו סיימנו לברך עליו. המעשה שהיה, ככה היה, כמה אחים שהתאגדו ביחד והחליטו שהם רוצים לתרום, לנדב ספר תורה לבית הכנסת לעילוי נשמת ההורים שלהם שנפטרו. עכשיו, מכיוון שהם אנשים של צורה, תלמידי חכמים, אז הם גם כן חשבו לצאת ידי חובה בספר הזה שהם תורמים לעילוי נשמת ההורים, הם רצו לצאת ידי חובה בעניין של מה שנקרא מצווה שכל יהודי יכתוב לעצמו ספר תורה, כמו שכתוב בפסוק, ואתה כתבו לכם את השירה הזאת. אז הם רוצים בעצם לשאול שאלת רב, האם הם יכולים לצאת ידי חובה של מצוות ואתה כתבו לכם בספר תורה שהוא לא של אדם אחד אלא הוא בשותפות. ואני רוצה להבהיר, כדי לקיים מצוות ואתה כתבו לכם חייבים שהספר תורה לא יהיה שייך לבית הכנסת אלא יהיה מושאל לבית הכנסת. והפוסקים כותבים שבדרך כלל כשבן אדם תורם הכוונה שלו רק להשאיל לבית הכנסת, אין הכוונה שלו שהספר תורה יהיה באמת של בית הכנסת. וגם אם הוא לא כתב את זה במפורש בחוזה בינו ובין בית הכנסת, אנחנו אומרים שבוודאי על דעת כן הוא תרם, שהספר תורה נשאר לו ולזרוע אחריו, כדי שהוא יוכל לקיים את מצוות עשה של ואתה כתבו לכם. אבל השאלה שאנחנו שואלים עכשיו, זה שאלה שהיא לא קשורה על אדם אחד שתרם ספר תורה אחד לבית הכנסת, שהוא בוודאי מקיים בזה את מצוות ואתה כתבו לכם, אלא אנחנו שואלים שאלה שקשורה לשותפים. האם כמה אנשים ביחד, 5, 6, 10 אנשים ביחד שהם כותבים ספר תורה, האם הם יוצאים ידי חובת ואתה כתבו לכם בזה שזה ביחד? לכאורה, כשאנחנו מתבוננים בציווי של התורה, ברמב״ם, בהלכות ספר תורה, כותב מצוות עשה על כל איש מישראל לכתוב ספר תורה לעצמו, שנאמר ואתה כתבו לכם, ומה הסיבה שצריך להיות לכל אחד ספר תורה? זו סיבה פשוטה, כדי שהוא יוכל ללמוד בו. וככה פוסק השולחן ערוך גם כן בסימן ריש עין. אז מה יוצא לפי זה? שאם יש כמה אנשים ביחד שהספר תורה שייך להם, וכי האנשים העיקרים והנכבדים והמיוחדים הללו יוכלו לקרוא בתורה ולקיים את מצוות והגית בו יומם ולילה בספר אחד, הרי בשעה שראובן יקרא בספר, שמעון לא יקרא בספר, ובשעה ששמעון יקרא בספר, לוי לא יקרא בספר, אז איך הם יקיימו ביחד בספר אחד את המצווה הזאת? אז זה בלתי אפשרי. אז לכאורה זה חיסרון. אבל אנחנו כולנו יודעים שכיום, כמו שכותב הראש, העיקר המצווה של ואתה כתבו לכם, זה לא נעשה בספר תורה. מדוע? מכיוון שאנשים היום לא מוציאים ספר תורה על קלף ולומדים בו. יש צדיקים כאלה שאומרים שניים יקרא בספר הזה, אבל על דרך הרגיל כשאומרים חיטת למשל, או כשרוצים לפתוח פסוק, פותחים ספר מודפס עם פירוש רש"י ולומדים ממנו, לא לומדים מספר עם קלף.
לפי זה, כיוון שאנחנו לא לומדים עם ספר תורה מקלף, יש מקום לבוא ולהגיד שגם שותפים יכולים להשתתף בו. גם שותפים יכולים לקיים את המצווה של והגית בו. כי הם ילמדו, מתי שהם ירצו, הם יוכלו ללמוד בספר הזה. אבל זה לא שהם חייבים מההתחלה עד היום כל אחד, מהבוקר עד הערב, ללמוד דווקא בספר הזה, שזה הרי לא ניתן ולא אפשרי ביחד עם שותפים. זה לא דבר שהוא אפשרי. ולמה זה דומה? זה דומה לאתרוג. באתרוג אומרת התורה שאתם לקחתם לכם ביום הראשון, ושצריך להיות שלכם. והאתרוג לכתחילה, גם אנחנו דואגים גם בשאר הימים שלכתחילה יהיה שלנו, אז האתרוג יש לו דין שהוא צריך להיות שלך. אז אם אני רוצה לתת למישהו אחר, כמו במבצעים וכולו, אז נותנים למישהו אחר ואומרים, זה מתנה על מנת להחזיר כדי שזה יהיה שלך לגמרי. כותב השדה חמד, ומה יקרה כאשר יש כמה יהודים ביחד שרוצים לקנות בשותפות את רוג קלאברי או משהו כזה, והם רוצים שזה יהיה של כולם, אז הוא אומר, הם יכולים לעשות תנאי ביניהם, וזה יהיה שלהם ביחד, וזה בסדר, והם אז הם לא יצטרכו להגיד כל פעם אחד לשני שזה מתנה על מנת להחזיר. עכשיו, אלא מה? שספר תורה יש לו אבל איזושהי נקודה שהיא שונה. והנקודה שהיא שונה זה מה שאומרת הגמרא במסכת סנהדרין בדף כ"ף. הגמרא אומרת שמה, אמר רבא, אף על פי שהניחו לו אבותיו לאדם ספר תורה, מצווה לכתוב משלו. על מה מדבר רבא? רבא מדבר על אדם שיש לו אבא, והוא הבן היחיד של אבא שלו. ואבא שלו כתב ספר תורה. ואבא שלו עכשיו נסתלק לבית עולמו, אבא שלו נפטר. ואבא שלו מוריש לו את הספר תורה. ובמילא, הבן יקיים בספר תורה הזה את המצווה של והגית בו יומם ולילה, לא תהיה לו בעיה. אין לו פה אחים, אין לו פה שותפים, הוא יכול לקיים את המצווה הזאת כדבעי. ואף על פי כן, אומרת הגמרא, מצווה עליו לכתוב ספר נוסף משלו. למה? מכיוון שכתוב בתורה, בדיוק לשון הפסוק, ואתה כתבו לכם. יש מצווה מיוחדת שאתה תכתוב. וגם אם שהוא לא סופר סתם, אז הוא ייתן לסופר סתם וישלם לו, והסופר סתם יהיה השליח שלו. אבל יש לי כבר ספר תורה מאבא שלי, למה אני צריך לכתוב? כן, אבל אתה צריך לכתוב. אתה בעצמך, זה מצווה עליך לכתוב. אז נמצא שיש לעניין של ספר תורה של כל אחד, ישנם שתי בחינות. בחינה אחת שתוכל ללמוד בו. ועל זה ענינו שהיום שיש ספרים, אני יכול ללמוד גם בדברים אחרים, אז זה לא הכרחי. אבל בנוגע לנקודה השנייה של הגמרא במסכת סנהדרין, בדף כ"ף א', שאומרת שהעניין הזה זה שאתה תכתוב, לכאורה נשאלת השאלה, כאשר אחים מוציאים לתרום ספר לעילוי נשמת הוריהם, אז זה לא שכל אחד מהם כתב ספר, הם כתבו ביחד ספר. והתורה אומרת, אפילו אם אבא שלו השאיר לו בירושה ספר, והוא יכול ללמוד בו, אף על פי כן הוא צריך לכתוב בעצמו, לכתוב לעצמו ספר. אז האם באמת שותפים יכולים לצאת ידי חובת מצוות ואתה כתבו לכם? זו השאלה שעומדת לפנינו כעת. וכאן אני מביא דבר חידוש, שהוא עולה יוצא מתוך דברים שאמר הרבי, וזה מודפס בתורת מנחם התוועדויות, תשמ"ב, חלק ב', עמוד 570, ושם הרבי אומר בצורה מפורשת, שכאשר יש כמה אנשים שרוצים לכתוב ספר תורה בשותפות, ואני אומר את זה כדי שבאמת כמה אחים, זה יכול לקרות שכמה ביחד רוצים לעשות לעילוי נשמת ההורים, הם שיעשו את מה שאומר הרבי והם יוכלו לקיים את המצווה כדבעי. הם יגידו לפני הכתיבה, לפני שהם מסרו לסופר לכתוב את הספר, שהם יגידו אחד לשני שהם מקנים אחד לשני את כל הספר. כל הספר הוא שלך ראובן, כל הספר הוא שלך שמעון, כל הספר הוא שלך לוי, וכיוצא בזה כל אחד ואחד מהאחים שמשתתף, אומר הרבי, ואז לכל הדעות ולכל השיטות הם ייצאו ידי חובת כתיבת ספר תורה, לא רק על ידי זה שהם יכולים ללמוד בספר, אלא גם על ידי מצוות והתווה כתבו לכם. יוצא שלפי הדבר חידוש הזה של הרבי, העניין של כתיבת ספר תורה והעניין של אתרוג, זה אותו דבר.
אפשר לעשות תנאי. האתרוג הוא כולו של ראובן, הספר תורה כולו של ראובן. האתרוג כולו של שמעון, הספר תורה הוא כולו של שמעון, וכן הלאה. ויוצאים בזה ידי חובה, ואין בזה בעיה כלל ועיקר. האנשים האלה, הם יוצאים ידי חובה באופן הזה. זה דבר שניתן לעשות אותו, ואומר הרבי, זה בסדר. אותו דבר, אנחנו רק מאירים שהרבי שאל, איך אפשר להגיד על הרבה מגדולי ישראל שהם לא הלכו וכתבו ספר תורה בעצמם לצאת ידי חובת ואתה כתבו לכם. שאל הרבי איך הם יצאו ידי חובת, הם היו מהדרים בכל המצוות. אומר הרבי, כשהאדם עולה לתורה, לב בדין מתנה, שהספר תורה הזה יהיה קנוי לו בשעה שהוא עולה, ובזה הוא יוצא ידי חובת ואתה כתבו לכם. גם החידוש הזה של הרבי הוא בעצם מחזק את הסברה שאני אמרתי קודם, שברגע שמדובר כאן בספר תורה שבימים שלנו שאפשר ללמוד גם בספרים אחרים, אז אנחנו לא חייבים שהספר תורה שאנחנו כותבים נוכל לקרוא בו כל הזמן. והראיה ממה שאומר הרבי, שכשילד בר מצווה עולה לתורה, מקנים לו את הספר תורה, ואז הוא מקיים את מצוות, ואתה כתבו לכם, אבל הספר תורה מיד אחרי העלייה, עובר לעולה השני, והוא יוצא ממנו. אז איך קיים את מצוות ואתה כתבו לכם? כי הוא יכול ללמוד בספרים אחרים, אז לכן אין עם זה בעיה. סיכום העניין של השאלה המעניינת הזאת שלמדנו עכשיו, אנשים שרוצים לתרום ספר תורה ביחד, יכולים לקיים בזה מצוות ואתה כתבו לכם. עם לימוד תורה הם לומדים בספרים אחרים, ומדי פעם הם יעלו גם לספר הזה. ומצוות ואתה כתבו לכם, הם יקיימו על ידי זה שהם יתנו, שהספר הזה כולו יהיה של ראובן, והספר כולו יהיה של שמעון ולוי, וכל אחד מקנה את הספר גם כן לשני בצורה מלאה, ובזה הם יצאו ידי חובה. כעת אני עובר לדבר מאוד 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 מעניין. אחת השאלות שהרבה אנשים שואלים את עצמם כשהם עולים לתורה, ומנהג ישראל שאחרי העלייה לתורה עושים מי שברך ומברכים, מברכים את היקירים, את הקרובים ואת המשפחה, וכל פעם האדם עומד בדילמה. יש לו במשפחה שלו, יש לו את ההורים שלו, יש לו אחד ההורים, או ברוך השם את שני ההורים חיים, יש לו את אשתו כגופו, יש לו את ילדיו, ואם הוא אדם כבר מבוגר אז יש לו גם כן את חתניו, יש לו את קלותיו, יש לו את בנותיו. איך הסדר בברכות? כיוצא בזה, זאת אומרת, מה זה איך הסדר בברכות? את מי הוא מברך קודם? האם הוא מברך את עצמו קודם? או שהוא מברך את הוריו קודם? האם הוא מברך את אשתו קודם? או שהוא מברך את אמו קודם? האם הוא מברך את ביתו קודם? או שהוא מברך את חתנו קודם? את מי הוא מברך קודם? מה סדר הברכות? וזו שאלה שהאנשים מתמודדים, ואתה רואה בבית הכנסת שבאמת זה משתנה. יש כאלה שעושים כך, ויש כאלה שעושים כך, ויש כאלה שכך, ויש כאלה שכל פעם משהו אחר, כדי שיהיה מעניין. אז אני רוצה לומר לכם שמצאתי מציאה, ובדמות מכתב של הרבי הרייץ, שהוא מודפס באגרות הקודש שלו בחלק הראשון בעמוד ריש למד, ומהמכתב הזה אנחנו יכולים ללמוד כמעט את כל השאלות שאנחנו שאלנו, ואני רוצה ברשותכם לצטט לכם את הלשון במכתב. הוא כותב לאיזה יהודי שנסע לקברות צדיקים, והרבי הרייץ ביקש ממנו שיזכיר אותו שם בקברות צדיקים, והוא גם כן רושם לו את כל השמות של המשפחה, ויש לו פה סדר איך שהוא עושה את השמות של המשפחה שהוא מבקש שיזכירו. אז קודם כל אנחנו לומדים מפה שלא צריך להתבייש לבקש שיזכירו בקברות צדיקים. הדבר השני, אנחנו נלמד את הסדר, מה היה בשבילו חשוב יותר להזכיר, לפי הסדר. אז אני מצטט את הלשון, הוא כותב לו ככה, ויכתוב אליו, להזכירני לטובה ולברכה במקומות הקודש. ואז הוא מתחיל את השמות. סטרנה שרה בת חנה. מי זה סטרנה שרה בת חנה? זה הרבנית סטרנה שרה, זה אמא שלו. אז הוא שם את אמא שלו ראשונה. אבא שלו כבר לא חי אז.
זה לא, לא, לא בעל מדי. אז את אימא דבר ראשון. אחר כך הוא כותב יוסף יצחק בן סטרנה שרה. אז הוא כותב את עצמו אחר כך. אז קודם כל אימא שלו ואחר כך הוא. אחר כך הוא כותב נחמה דינה בת יוכבת. מי זו הייתה? זו הייתה הרבנית שלו, זו הייתה אשתו. אז אנחנו רואים שהוא לא שם את הרבנית שלו לפני אימא שלו. בזה אני רואה הרבה אנשים ששמים את אשתו לפני האימא. אפילו שלא שומעים בעזרת נשים מה הוא אומר, ולא יהיה פה איזה משהו לא טוב. האימא זה ראשון ואחר כך האישה. אחר כך אימא ראשון, אחר כך הוא בעצמו, ואחר כך... אז בעלייה לתורה הסדר הוא זה שמברכים את העולה לתורה קודם, אז זה לא שייך. אבל כשכותבים פן, או שמזכירים במקומות קדושים, וכיוצא בזה, אז ההורים קודם, אחר כך האדם עצמו שכותב את הפן, ואחר כך בן או בת הזוג שלו, ואחר כך הילדים, ועכשיו אנחנו נראה עוד דבר מעניין שלומדים פה במכתב, שגם בזה ראיתי שאנשים מתבלבלים קצת. אחר כך, אחרי שהוא גמר להזכיר אותו ואת אשתו, אז הוא כותב שמריה בן שיינדיל. מי זה היה שמריה בן שיינדיל? זה היה החתן הראשון שלו, הרש"ג, הרב שמריהו גורריה. אז הוא כותב את החתן שלו לפני שהוא כותב את הבת שלו. יש הרבה פעמים שאני רואה חסידים שעושים, הם עושים איזה תרומה לאיזה ספר, אז הם כותבים את המשפחות, אז הם מזכירים קודם כל את הבת שלהם. אם למשל יש להם ילדים נשואים, אז הבנים, זה הבנים קודם והקלה אחרי זה, זה ברור לכולם. אבל אם יש להם בנות, אז הם מזכירים קודם כל את הבת, אז מזכירים את הבת שלהם, ואחר כך מזכירים את החתן וחתנה. למה? הוא לא מהמשפחה, הוא רק דרך הבת. אז לכן אני אזכיר. קודם כל אותה, ואחר כך אותו. אבל אתה רואה שהרבי רייץ לא התנהג ככה. הוא כותב שמריהו בן שיינדל. קודם כל, שמריהו, קודם כל, זה החתן. ואחר כך, חנה בת נחמה דינה. זה הבת הראשונה שלו, שהייתה נשואה עם הרב שמריהו גורריה. אז הוא מזכיר, זה הסדר. אז יוצא פה מהמכתב של הרבי רייץ, אף לבפלה. אין דבר שלא נמצא בתוך הכתבים, שרבותינו נשיאינו משאירים אותנו תמיד עם מענות. אז יש פה קודם כל ההורים, אחר כך האדם עצמו, שזה לא ככה בעלייה לתורה, בעלייה לתורה תמיד מה האדם עצמו הוא קודם. אבל כשיש לך שאלה האם האישה קודם או האמא קודם, אז מצוות עשה מהתורה של כבד את אביך ואת אמך, אז זה קודם. וכמובן שאם האבא חי, אז האבא קודם. ואחר כך האישה, ואחר כך הילדים, לפי הסדר שלהם. ובתוך הילדים גופה, מזכירים את הזכרים, זאת אומרת, אם יש, מזכירים את הילדים לפי הסדר. ואם יש ילדים נשואים, אז מזכירים את, את הבעל, ואחר כך מזכירים את האישה, אפילו כאשר הבעל הוא לא הבן שלי, אבל כמו שאומרים חז"ל, חתנו כבנו, אז זה כן, זה כן חשוב שאתה מזכיר את את הבן ביחד את החתן, אתה מזכיר אותו לפני הבת. הנה יש לנו פה את הראיה הזאת, וזה דבר חשוב גם כן לפרסם את זה, שככה צריך לכאורה לנהוג. כעת אני רוצה להתייחס לעוד עניין שכתוב עם ספר תורה. הוא קשור לכל השנה, אבל אין ספק שהוא קשור בעיקר לשמחת תורה. בהקפות של שמחת תורה מחזיקים ספרי תורה ומסתובבים. ההקפות נמשכות, יש אנשים שכבר רוצים להעביר את הספר תורה למישהו אחר, או שיש אנשים שרוצים לקחת את הספר תורה ממישהו שכבר היה לו, ונשאלת השאלה האם זה תקין, האם זה בסדר. אותו דבר אני ראיתי שיש אנשים שהקדוש ברוך הוא חנן אותם בכוח, והם יודעים להפגין את הכוח שלהם, השתבח שמו לעד, בשעה שהם עושים הגבהת ספר תורה. ויש אנשים שעושים את זה, אומרים, בהידור, בחיל היתיר, הם מרימים את הספר ככה בגבורות, בכוח, פותחים ככה הרבה עמודים, גם שכולם יראו, כדי להרגיש את העזרה.
אז מה שאני מתייחס פה, זה אחרי שהם גומרים להפגין את הפגנת הכוח, והם כבר זכו במצווה כנגד כולם, אז הם רוצים לחזור לחבר'ה, להמשיך שם לפצח גרעינים. אז הם מבקשים מאיזה מישהו, יאללה, בוא, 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 תחליף אותי, בוא, תחליף אותי. ואז שמים את הספר תורה אצל מישהו, והם משתחררים ככה להמשיך לדבר עם החבר'ה. הרי יש עדיין הפטרה, אז יש עוד זמן לדבר. אני אומר את זה בבדיח אותה, כן? והמח כולם צדיקים. אבל זה דברים שצריכים לדעת את ההלכה, וזה נורא חשוב. אז קודם כל, בנוגע לשמחת תורה, יש כזו שמועה שאומרים אותה בשם רבי חיים מבריסק. הוא הביא את הגמרא במסכת ברכות. הגמרא במסכת ברכות בדף נ"ה אומרת שמי שנתנו לו ספר תורה, נתנו לו ספר תורה לקרות, אז אם הוא לא קורא, אז דברים לא טובים יכולים להיות. לקח רב חיים מבריסק את הגמרא הזאת ולמד ממנה הוראה, שכאשר יש בן אדם, שם מדובר שזה מקצר את ימיו ושנותיו של האדם, מי שמביאים לו ספר תורה לקרות ואינו קורא. מזה למד רב חיים מבריסק דבר מעניין, שכאשר בן אדם יש לו ספר תורה, נתנו לו ספר תורה, מציעים לו, קח ספר תורה בהקפות, אבל לפני רגע היה לו ספר תורה. סליחה, שלא יסרב, שיקח את הספר. ולא רק שלא יסרב, אלא שלא יעזוב את הספר עד שלא יבוא מישהו ויקח אותו ממנו. אבל שהוא לא יעביר אותו למישהו אחר. הדבר הזה הוא דבר שהוא קשה לי. קשה לי להבין מאיפה, אז עוד פעם, זה שמועה, לא כתוב בכתבים של רב חיים מבריסק, אבל קשה לי להבין מאיפה הוא הוציא את זה. הגמרא מדברת במסכת ברכות נ"ה על מי שנתנו לו ספר תורה לקרות. נתנו לו ספר תורה לקרוא. והוא מזלזל, לא רוצה לעלות לתורה, לא רוצה לבוא לקרות בספר תורה, זה זלזול. אבל מאיפה לקח רב חיים, אם הוא לקח, אם זה שמועה נכונה, מאיפה הוא לקח שאם מביאים לך ספר תורה סגור, כמו בשמחת תורה, שרק רוקדים עם הספר תורה סגור, כמו שמדייקים, שלא קוראים עם הספר תורה כשהוא פתוח, אלא רק כשהוא סגור, מאיפה הוא לקח שגם במצב כזה, זה גם כן לא בסדר? מאיפה הוא למד את זה? זה לא דבר שמופיע, זה לא דבר שכתוב. אבל ישנו כן איזשהו מקור, שהוא נמצא בתוספתא במסכת תענית, התוספתא אומרת במסכת תענית, סדר תעניות כיצד? מוציאים את התיבה לרחובה של עיר, את התיבה שעליה קוראים בתורה, ונותנים עליה אפר מקלה, שמים עליה אפר, ולא היו מתחלפים עליה, אלא אחד יושב ומשמרה כל היום. הספר תורה היה מונח על זה, ולא היו, האדם שהיה שומר היה נשאר עליה, ולא היה נותן למישהו אחר. למה? מפני הזלזול. כדי שזה לא ייראה כאילו הוא רוצה להתפטר מהספר תורה, שזה לא נעים, כי מראה כאילו הוא רוצה להתפטר מהספר תורה, אז כדי שזה לא ייראה שהוא רוצה להתפטר מהספר תורה, אז הוא היה צריך לעמוד על התיבה כל היום. זה חידוש נפלא. ולכאורה מכאן כן אפשר להוציא, שיש לך ספר תורה בידיים, שישאר בידיים שלך. יבוא מישהו ויבקש ממך את הספר, תיתן לו, אבל אתה אל תיתן. זאת אומרת, מהגמרא במסכת ברכות בדף נ"ה, אני לא רואה שיש מקור משם. אבל מהתוספתא הזו בתענית, שהיא מופיעה גם כן בירושלמי במסכת תענית, נראה שיש מקור לעניין הזה, לא להעביר ספר תורה. אבל אני יודעתי, כשהאדם מבוגר, או שהוא עייף כבר, הספר תורה כבד, הוא רוצה להעביר אותו למישהו אחר, וכולם רואים שהוא כבר עייף, אז בזה אין זלזול, אני יודעתי, לא על זה דיברה התוספתא. בנוסף לזה, במיוחד עכשיו, בזמן של הקורונה, אז חילקו את הספרי תורה להרבה הרבה מנייני חצרות, ובמילא, בכל מניין לא היה הרבה ספרי תורה, כמו בבית הכנסת שלפעמים יש הרבה ספרי תורה. ובמילא, הרבה אנשים רצו לזכות לעשות הקפה עם ספר תורה. אז האם אני צריך עכשיו להחזיק את הספר תורה אצלי עד שלא ייקחו את זה ממני? הרי גם אם אני אתן אותו למישהו, כולם יבינו למה אני נותן למישהו, אני רוצה לזכות עוד יהודי בהקפה. לכן לעניות דעתי, כל השמועה הזאת היא נכונה, רק שיש מספיק ספרי תורה ורק שאתה לא עייף.
אבל אם אין מספיק ספרי תורה ורוצים לזכות עוד יהודים, אז אין עם זה בעיה כלל ואיתה. כולם מבינים שזה בשביל לזכות יהודים, לא חלילה לזלזל בספר תורה, אלא לכבד את הספר תורה. וכאן אני מגיע לסיפור שקשור לכל השנה, ההוא שגומר את ההגבעה ושולח את הספר תורה. יש כאלה ששמים את הספר תורה ככה על הספסל, ספסל מיוחד עם שני חורים, מכניסים את העמודים של הספר בתוכו, וככה הספר יש לו שרשרת והוא שמור שם. יש כאלה בתי כנסיות, ויש שמחפשים איזה מתנדב, עזוב עזוב, זה לא לכבוד שלי להחזיק את הספר, אתה תיקח. אז כבר דנו בזה הפוסקים. הרב משה פיינשטיין מדבר על הנושא הזה של השרשרת עם להניח את הספר תורה, הוא יוצא חוצץ נגד זה. אבל זה לא כבוד, איזה מין דבר זה שבן אדם לא יחזיק את הספר, הספסל יחזיק אותו, זה לא כבוד. לא כולם מסכימים עם הרב משה פיינשטיין. אבל בנוגע להעביר את הספר תורה כדי שאני אוכל ללכת עם החבר'ה, על זה יש הסכמה בין הפוסקים. זה מופיע גם בפתחי שערים, זה מופיע גם בסידור יעבץ עוד קודם לכן, וגם באגרות משה. מה זאת אומרת שאתה לוקח את הספר ובגלל עצלות, או בגלל שאתה רוצה ככה לזלזל, אז אתה מעביר את הספר לאיזה, לפעמים אפילו לילד הם נותנים את הספר, לאיזה ילד או אפילו לאדם אחר. אתה קיבלת את הספר, כבודו של הספר זה שאתה תחזיק אותו. עד שלא יבקש אותו ממך מישהו אחר, אז יהיה זלזול אם אתה לא תמשיך הלאה להחזיק את הספר. ואני מסכם את מה שאני דיברתי בקטע הזה. כשעושים הקפות בשמחת תורה, כשמישהו עייף, יכול להעביר את הספר לעניות דתי, אין עם זה בעיה, כי ניכר בגלל שהוא עייף. כשיהיה ספר תורה אחד ורוצים לזכות יהודים אחרים, לעניות דתי אין עם זה בעיה, כי ניכר בגלל שהוא רוצה לזכות יהודים אחרים. כשנמצאים בספר תורה שאתה הקבעת אותו, ואתה ככה רוצה להעביר אותו כדי שתוכל להתפנות לעיסוקיך, זה לא מכובד, זה לא יפה. על זה, מזה אפשר ללמוד, את הדבר הזה אפשר ללמוד מהתוספת במסכת תענית, שלא מניחים את הספר תורה כדי שלא לבוא לידי זלזול חס ושלום בספר התורה. כאן אני עובר לנקודה נוספת שהיא קשורה רק לשמחת תורה, אבל לא רק. שמחת תורה וגם הבנה בחג החג הבא, שזה חג החנוכה, אז זה קשור גם לנושא של חג החנוכה. החז"ל קבעו לנו שבכל שבת צריכים לעלות שבע קרואים. אחר כך, על השבע קרואים האלו נוסף מפטיר, אבל חובת היום זה שבע קרואים. יש לנו את מספר העליות שצריך לעלות בראש חודש, זה ארבע עליות. יש לנו מספר העליות של שני וחמישי ומנחה של שבת, שזה שלוש עליות. ויש לנו עליות לתורה של ימים טובים, יש חמש עליות ויש שש עליות. אז זה דברים שחז"ל קבעו לנו אותם. כעת, אנחנו באנו משמחת תורה שחל בשבת. בגדול, יש לנו מבחינת היום טוב מספיק שישה עליות. מבחינת השבת צריך שבעה קרואים, שבעה, לחלק את הקריאה לשבעה. באים הפוסקים, ומדבר על זה גם הרבי אפרים מרגליות בספרו שערי אפרים, מדבר על זה גם בשאלות ותשובות קניין תורה בהלכה, הם מדברים על זה שכשחל שמחת תורה בשבת יש משהו שלא מצוין בסידורים, אבל זה ההלכה. צריכים לדאוג שבספר התורה הראשון שבו אנחנו מסיימים, וזאת הברכה אשר ברך משה, מה שסיימנו בשבת הקרובה, צריכים לעלות, לחלק אותו לשבע חלוקות. שבע חלוקות, הרי Okay.
נפל הכל, אני לא יודע למה. אז זהו, הבעיה היא שגם המחשב שלי נפל. אני לא מצליח להדליק אותו. המחשב כולו נפל. אני לא יודע אבל איך להפעיל את המחשב, אבל הכפתור לא מגיב. מה זה היה? מה? חשמל? לא, החשמל בבית עובד. אפילו המנורה דולקת. לא, משהו קורה למחשב, זה מאוד מוזר. אני לא מצליח לזה, המחשב נפל. מת. לא. אז נחזור לעניין שלנו. כאשר אנחנו עולים לתורה בשמחת תורה, אנחנו צריכים שיהיה לנו שבע חלוקות בתוך הקריאה של וזאת הברכה. ולכן האמת שהחלוקות לא מחולקות ככה, הן מחולקות לחמישה שאותם אנחנו חוזרים כל הזמן ומעלים עוד ועוד אנשים, והחלוקה הנוספת זה, יש לנו חלוקה נוספת שהיא שישי, שאיתו אנחנו מסיימים את התורה. ולכן בא שערי אפרים וכותב, אתה צריך לעשות עוד חלוקה אחת בשבוע ששמחת תורה חל בשבת. אתה חייב שתהיה לך חלוקה נוספת. ומהי החלוקה הנוספת? שמה תקח עוד שלושה פסוקים במעונה, שזה בין שישי לשבי, ותעשה עוד עולה לתורה, תעשה חלוקה נוספת, ואז יהיה לך שבעה קרואים בפרשת וזאת הברכה. בא חכם אחד ושואל שאלה פשוטה. בחג החנוכה, אנחנו גם כן, יש לנו שבת חנוכה שמוצאים שלושה ספרי תורה. פרשת מקץ, ראש חודש וקריאה של חנוכה. ספר תורה שלישי, קריאה של חנוכה. אנחנו קוראים שישה קרואים בפרשת מקץ, אחר כך בספר תורה השני קוראים את הראש חודש, ואחר כך אנחנו קוראים את הקריאה של חנוכה בספר התורה השלישי, שזה גם כן המפטיר במקרה הזה. נשאלת השאלה, איך יכול להיות שאת פרשת מקץ, שאנחנו צריכים לעשות אותה, אז אנחנו בשבת של שמחת תורה צריכים ליצור לפי השערי אפרים חלוקה של שבעה קרואים. והאמת שאיך שזה מחולק בסידור, זה לא מחולק לשבעה קרואים, זה מחולק לחמישה שאותם אנחנו חוזרים כל הזמן לעלות עוד ועוד אנשים, וזה מחולק לעוד אחד שזה איתו הוא מסיים את התורה, שזה השישי. אז אין פה שבעה. אז אומר השערי אפרים, צריך להוסיף עוד קרוא אחד, שזה ממעונה עד שבי, שזה משישי לשבי, כדי שיהיה לך שבעה קרואים. אבל אז באים החכמים ושואלים שאלה, הם לא מבינים. יש לנו שבת חנוכה, שבת פרשת מקץ, למשל, זה מקץ או שבוע של וישב, לא משנה. אבל יש לנו שבת חנוכה, שאז בשבת חנוכה מוציאים שלושה ספרי תורה. בספר תורה אחד,
אנחנו קוראים את פרשת מקץ. אבל כמה עולים לתורה אז? עולים לתורה שישה. בספר תורה השני, העולה השביעי, קוראים את פרשת ראש חודש. ובאחרון קוראים את המפטיר, שזה שבת חנוכה. על קריאה של חנוכה. אז נשאלת השאלה, מה קורה פה? מה קורה כאן? גם כאן, אתה לא העלית, לא חילקת את הפרשת מקץ לשבעה חלקים. אז איך זה יכול להיות? למה בשמחת תורה אתה אומר שצריך להיות שבעה חלקים וזה לא? אז התשובה היא נורא נורא פשוטה. אנחנו מסיימים את התורה בשמחת תורה, וזה עיקר המצווה, לסיים את התורה. כמו שכותב הרמב״ם בהלכות תפילה בפרק י"ג הלכה ראשונה, כשגומרים את התורה בחג הסוכות. העניין של הגמירה של התורה זה הדבר העיקרי. ואילו העניין של, של שאנחנו גם כן נתחיל את התורה, זה כבר עניין של מנהג שמתקיפים התחלה לסיום. אז יוצא שבשבת חנוכה החובה זה לקרוא גם ראש חודש, החובה זה לקרוא גם חנוכה, וכיוון שכל אלה הם בחינות של חובה, אז לכן אנחנו באמת יכולים לצאת ידי חובה איתם. ויש לנו, החלוקה שלהם היא גם כן נכנסת בתוך החלוקה של השבע קרואים. אבל כשמדברים על שמחת תורה, העלייה של הבראשית היא לא העיקר, היא מנהג. ומכיוון שהיא לא העיקר, אנחנו צריכים שהשבע קרואים יהיו בזאת הברכה, ששם מסיימים את התורה. וכאן אנחנו יכולים להבין למה אצל החסידים יש עניין בעלייה של בראשית, חתן בראשית. כי הרבי מדבר הרבה על הנושא הזה, שמנהג של תורה יש לו חשיבות יתרה. מנהג של תורה הוא בדרגה עליונה, הוא בחשיבות הכי גדולה. אז הבראשית הוא המנהג. בחוגים אחרים הם מפארים דווקא את החתן תורה, לא את החתן בראשית. ולמה הם מפארים את החתן תורה ולא את החתן בראשית? מכיוון שהם הולכים לפי ניגלה, על פי ההלכה. חתן תורה זה הסיום, זה חובת היום, לסיים את התורה היום, כמו שכותב הרמב״ם שהקראתי קודם. העניין של מתקיפים סיום להתחלה זה כבר מנהג ישראל, זה כבר הידור, זה כבר עניין מיוחד, זה כבר עניין חדש, זה כבר עניין יוצא מן הכלל. אז לסיכום העניין, כשחל שמחת תורה בשבת, צריך להוסיף עוד קרוא אחד, זה לא מופיע בסידור, אבל תשימו לב שצריכים לעשות את זה. ולמה בחנוכה לא עושים את זה? כי בחנוכה חלק מחובת היום זה גם קריאה של ראש חודש וגם קריאה של חנוכה. כעת אני עובר לשתי הלכות שהן הלכות קורונה. הלכה אחת קשורה גם עדיין לחג הסוכות, היו הרבה אנשים בבידוד, איך מתנהגים באושענות אלה שנמצאים בבידוד, לא נמצאים בבית כנסת, אין להם ספר תורה. נחלקו הביקורי יעקב והבן איש חי, האם יש אפשרות להסתובב סביב במה שבבית, שולחן שלומדים עליו, היוצא בזה. הביקורי יעקב אומר, אין לזה שום משמעות, סיבובים עושים רק סביב ספר תורה. יש ספר תורה, מסתובבים, אין ספר תורה, לא מסתובבים. הבן איש חי אומר, לא, אין עניין בספר תורה, וכי בבית המקדש יסתובבו סביב ספר תורה, יסתובבו סביב המזבח. לא חייב להיות ספר תורה, הוא מדייק מהאריזל, מדייק מפה, מדייק משם, שזה לא חובה ספר תורה. הוא רק אומר, כיסא, אני לא יודע אם זה נחשב מזבח. כיסא זה לא מזבח, שולחן, מזבח. אבל כיסא לא. אבל בסוף גם הוא ככה מתפשר שבן אדם יניח את התנ"ך על הכיסא וזה יהיה בסדר. והקף החיים מציין שיש עניין שזה יהיה גם בסוכה. יש עניין להקיף את בסוכה. אז מסקנת הדברים, אלה שזה בדיעבד, כן? אלה שלא יכלו ללכת לבית הכנסת, יכלו להסתובב סביב, לפי הבן איש חי, סביב איזשהו שולחן שלומדים עליו, כיסא עם תנ"ך, שולחן עם תנ"ך, מה טוב שזה יהיה בסוכה. והלכה נוספת ששאל אותי יהודי יקר מאוד, אומר לי, האם אפשר לעשות בדיקת קורונה בערב שבת? שאלתי אותו למה זה כל כך דחוף, הוא ענה לי מה שענה, אבל לענייננו, הבדיקת קורונה יש שמטפלים בגויים ויש מטפלים ביהודים.
הרמב"ן כותב שהסיבה שהגמרא אומרת שאסור להפליג בספינה 3 ימים קודם השבת, זה כדי שגוי לא יעשה בשבילך מלאכה. והמשנה ברורה מביא אותו, את הרמב"ן הזה להלכה, בהקדמה לסימן ריש ממח בהלכות שבת. צריכים לקחת בחשבון שגם אם אלה שעובדים שם במעבדות הם לא יהודים, זה לא בסדר שהם יעשו בשבילך את הפעולה. למה אני אומר את זה? מכיוון שאפשר בהחלט להישאר בבידוד, לא לצאת מהבית, ואתה לא מסכן אף אחד, ותעשה את הבדיקה מאוחר יותר. למה אתה צריך לעשות אותה דווקא בשבת, ושיחללו שבת, גוי בשבילך, ואפילו יהודי יכול להיות שיעשה את זה בשבילך. לכן זה לא תקין. אם מדובר בבן אדם שהוא לא נמצא בבידוד, והוא רוצה לעשות בדיקה אם הוא צריך להיות בבידוד, והוא לא רוצה לגרום לאנשים אחרים שהם ידבקו ממנו, ולכן הוא עושה את הבדיקה, אז מה אני אגיד לו? תלך תעשה בדיקה ושיהודי יבדוק אותה בשבת, כדי שאתה תוכל לקבל הודעה דרך גוי, כדי שתוכל להסתובב? מה פתאום? תישאר בבידוד ושלא יעשו בשבילך שום דבר, ואל תיבדק. אם מדובר בבן אדם שהוא מקבוצות הסיכון, אני גם כן חושב שכל זמן שאין לו תסמינים שהם עלולים לסכן, לא לעשות את הבדיקה בערב שבת, מכיוון שהתסמינים האלה הם משאירים לנו מספיק זמן להגיע אם יש צורך לבית רפואה, ולחלל על זה שבת זה לא תקין. כך הורו למעשה כמה וכמה מהרבנים, מהפוסקים של הדור. את הדעות שאומרות שצריכים לעשות בערב שבת לא הבנתי. הם אומרות צריך לעשות בערב שבת כדי שהוא לא ידביק אחרים. אל תדביק אחרים, תישאר בבית. אין עם זה בעיה כלל ועיקר. לכן למעשה נראה לי שצריך להימנע מזה ולא לעשות... נקודה נוספת. אדם עשה קידוש, הוא עשה קידוש של כוס חד פעמית, וכמו שאנחנו פוסקים, אפשר לעשות קידוש על כוס חד פעמית, ולא צריך שתי כוסות, אין לזה מקור בהלכה, זה סתם המצאה. כוס חד פעמית היא כוס, היא כלי לכל דבר, אפשר לעשות איתה קידוש. כמובן שאם יש לך כוס מכובדת, מעודרת, זה יותר מכובד, יותר מעודר, אבל השאלה אם זה קשר, לא קשר, אפשר לעשות קידוש בכוס אחת חד פעמית. אבל הבן אדם עשה קידוש, ורק כך הוא ראה שהכוס הזאת מטפטפת, יש חורים. האם הוא יצא ידי חובת קידוש או לא? התשובה היא לא, הוא לא יצא ידי חובת קידוש. למה? מכיוון שכוס צריכה להיות שלמה. ועל פי ההלכה היא צריכה להיות שלמה. וכשהיא לא הייתה שלמה, לא יצאת ידי חובה. אז מה יעשה הבן אדם הזה? אם יש לו על השולחן יין, אפילו בבקבוק סגור, והוא חשב לשתות מתוך היין בסעודה, מיד מוזג לכוס אחרת מהיין, שבבקבוק שותה ויוצא ידי חובה. ואם אין לו יין על השולחן, הוא יצטרך לעשות קידוש פעם נוספת. אני אעצור כאן, ואני אסיים רק בנקודה אחת. הרבה הרבה דברים אנחנו היינו צריכים, אנחנו עדיין צריכים לשנות ממה שאנחנו רגילים. אנחנו צריכים להתפלל בחוץ. אומרים שאת הים יפתחו לפני שיפתחו את בתי הכנסיות. נו, אני רוצה ללמד עליהם זכות שאולי הים זה בגלל שזה פתוח, זה פחות מסוכן. והאנשים שואלים איך אפשר להתחזק זה שאנחנו מתפללים בחוץ, זה שאנחנו מתפללים בגנים ציבוריים, זה שאנחנו מתפללים בחצרות, מתפללים במרפסות. איך אפשר להתחזק בנקודה הזאת? מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? אפשר לומר רק דבר אחד שהוא יכול לעודד, ואפילו לעודד מאוד. הקדוש ברוך הוא נתן לנו בית מקדש, ובבית המקדש היו צריכים להקריב קורבנות. זה לא היה תמיד ככה. היה בהתחלה זמן שהיה במות, כל אחד בחצר שלו יכל להעמיד במה ולהקריב שם קורבן לקדוש ברוך הוא. עכשיו מאז שנבנה בית המקדש נאסרו הבמות, אי אפשר להקריב יותר בבמות. היה לנו זמן שהיה בכורות, הבכורות היו כהנים, הבכורות, היינו יכולים לשלוח את הבכורות שיעשו בשבילנו
יהיו כהנים בשבילנו, לא רק משבט מסוים, כל משפחה יכל לשלוח נציג כהן, זה יתבטל. אנחנו רואים, זה יתבטל לא בגלל המצוות שלנו, זה יתבטל בגלל דברים אחרים. אנחנו לומדים מזה שבעצם הקדוש ברוך הוא בהתחלה היה לו היחס שלו אלינו היה יחס מאוד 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 אוהד ואוהב, והכל היה פתוח. אחר כך התחילו קיבוצים, לא במות, רק בית המקדש וכיוצא בזה. אומר הספורנו בספר ויקרא פרק חו פסוק י"ב על הפסוק והתהלכתי בתוככם, אומר הספורנו, עניין המתהלך הוא ההולך אנה ואנה ולא אל מקום אחד. הקדוש ברוך הוא מבטיח לנו, כמו שכותב הרמב"ן, שככה זה יהיה לעתיד לבוא. אני לא אגיד לכם להיות רק במקום אחד, אני לא אתהלך בכם רק במקום אחד, אלא בכל מיני מקומות. אני אתהלך לא רק בבית המקדש או במשכן, אומר הקדוש ברוך הוא. אני אתהלך בתוככם, כלומר, אני אראה את כבודי בכל מקום שתהיו שם, כך כותב הספורנו. אנחנו מתפללים רק בבית הכנסת, אבל עכשיו אנחנו צריכים להתפלל גם בחצרות, להתפלל גם בגנים, גם במרפסות וגם בעוד מקומות. אנחנו מתחילים לראות את קיום הייעוד של והתהלכתי בתוככם. בכל מקום שהוא יש, בכל מקום שהוא היו הקפות, בכל מקום שהוא יהודים התוועדו, בכל מקום שהוא עליות לתורה, בכל מקום שהוא מניינים, מי מילל ומי פילל, בכל מיני בניינים שלא יכלת לתאר ולשער, שיהיה כל כך הרבה גילוי אלוקות. זה לא חיסרון, זה מעלה של תחילה של קיום הייעוד והתהלכתי בתוככם, וזה מה שיכול לשמח אותנו. אנחנו רוצים לחזור חזרה לבתי הכנסיות, אנחנו רוצים לחזור חזרה ובנה ביתך כבתחילה וכונן מקדשך על מכונו, אבל אנחנו צריכים גם לראות את הטוב בכל מצב שבו אנחנו נמצאים.